את ראית את הרצח. הם באו עם מסעית, עם מקלות, ככה, ודחפו לתוך הבור. איפה זה קרה? אחרי המלחמה, שהמשטרה הזמינה חבר שלי להעיד בווינה, הוא בדרך רצחו אותו. That the freeze on the construction remains until the grave is found. I give you 1 week to submit new evidence. Ihre persönliche Lebensgeschichte hat keinen Einfluss auf Sie. Na, wie gerettet? Na so. Are you aware of the fact that the other party is entitled to press charges? We cannot accept it. Yes. אתה מנצל את המעמד שלך כדי להשיג מידע אישי. אמא היא לא מי שאנחנו חושבים. הרסת את החיים שלך. אתה לא תרוס גם את החיים שלנו. אנחנו נפסיד בעתירה עם זו. נומים לקבור את הפרשה. את לא מבינה את זה? גם אם אתה תמצא ראיות, את הקבר לא תמצא.